בואו תראו מה זה השגחה פרטית, תראו מה זה. נמצא נחש מחושמל בתוך ארון חשמל. עכשיו תבינו את ההשגחה. וואי וואי איזה גודל. תבינו את ההשגחה. הקדוש ברוך הוא שלח אותו לחשמל ולא לאנשים. תראו מה זה, כמה הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. וואו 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 איזה גודל, וואו. ענק. הוא ענק, אבי, מה אתה אומר? איזה איזה בטירוף. וואו. נזכר איפה לא גם בשביל שדוי מאה, תורף לגמרי.